מזמור פרק מבית בתהילים מעורר לבבות בני ישראל להרגיש החורבן הגדול. ושם נאמר, כאייל תערוג על אפיקי מים, כן נפשי תערוג אליך אלוקים. תערוג מורה על צעקת האייל שצמא למים, והוא משל לצעקת הנפש למטה שצמאה לאלוקות, לגאולה. אפיקי מים זה ניגור חזק של מים, ועל פי הסוד, תערוג היא צעקת הנפש לעתיקה קדישה, פנימיות פנימיות הכתר, מקור כל התענוגים, שנקרא עתיקה, והצעקה לשם היא על היעדר העונג שיש בזמן הגלות, וזה כל מבוקשה של הנפש להתענג על השם. וצעקה זו נקראת בשם תערוג, על שם מה שכתוב בשיר השירים פרק ה', ארוגת הבושם. תערוג מלשון ארוגה, שארוגת הבושם זה משל לאיזשהו מקור, ארוגה, שיש בה כל מיני בושם, שהבושם רומז על מינים שונים שונים של תענוג. כל התענוגים שישנם נמצאים באותה ארוגה, והארוגה כמו ארוגת המים היא בעצם גורמת וממשיכה את כל מיני התענוגים, כל מיני הבשמים, כי הארוגה היא המקור שממשיך את התענוגים, כמובן מפנימיות הכתר, ולשם הצעקה תערוג, כדי שתהיה ארוגה מאותה תערוג, הצעקה של האייל נהיה ארוגת הבושם, שממשיך את כל מיני התענוגים לבחינת חוכמה הילאה, ולשם עד למלכות, וזה נעשה על ידי ספירות נצח והוד, שהם נקראים כליות יועצות בברכות סמך א' עמוד א'. וכאן בפסוק נצח והוד נקראים אפיקי מים, וזה פירוש הפסוק, כאייל תערוג, הצעקה לעתיקה קדישה, על אפיקי מים, הכוונה על ידי האפיקי מים נצח ועוד, נעשה המשכה מהתערוג שנהיה ארוגה על ידי אפיקי מים, עד לספירת המלכות, ובזה נפעל הגאולה. כן נפשי שלמטה בגוף תערוג, לעשות ארוגה אליך עד לעצמותו של הקדוש ברוך הוא על ידי אלוקים, על ידי הצמצומים, פה לספירת המלכות פועלים את הגאולה האמיתית והשלמה מתוך גודל התשוקה והצמאון לגאולה האמיתית והשלמה, כי אנחנו שם, וזה כל רצונה של הנפש, של כל אחד ואחת מעם ישראל.